האכפתיות הזאת. זה, הבאנו לכם היום ספרי זיכרונות. וואי, תורה. הזיכרונות. די, די, למה אתם עושים את השטויות האלה? אנחנו עושים את השטויות האלה. שאתה ולא לבטוב, מוגבל, כן. לא, אני לא כותבת, לא רוצה. אנחנו רוצים לעזור לכם לצייר ולכתוב ובעיקר להיזכר. אני לא יודע לצייר. תרשו לעצמכם להיות עוד קצת ילדים. אתה רק ילדים מציירים? אתה יודע משהו שם? לא, אבל הרבה פחות, לצערי. אני אקח את זה לשיעורי בית, אני לא עושה את זה פה טוב. לילה, יש לנו פנימיה. לדעתי זה סתם עוד בזמן. לא בא לי להיות כאן. אבל למה לא רצית לעשות את זה? מי את כתב? די, שי, מי איתו פסיכולוג ולא? לא. סליחה, זה לא אישי. לא נעים לי פה. אני זוכר שהבאתי תמונה של אמא ואבא. זה מה שאני זוכר. היום לא יודע איפה. אבל זה הדבר הראשון שעשיתי. לקחתי, שמתי, הדבקתי איזה מסלול טפלה בראש, בקיר. ואתה זוכר את הלילה עצמו, הראשון? בטח, לא ישן, לא נרדמתי שנייה אחת, רק בכיתי כל הלילה וזה. ממה חששת אז? ממה לא חששתי. הייתי קטן, הייתי סגור, אני זוכר לפעמים שהייתי נמצא בתוך הארון, כאילו, סגור עם עצמי, כאילו, וזה. הייתי עצבני. סתם, זה הארון שאני זוכר שהיה לי בחדר, כאילו. היית נכנס לארון? כי הייתי סגור, אז כנראה, לא יודע, הסתגרתי בפנים. מה, זה מפריע לך שאתה סגור? כן. למה? כי זה לא טוב להיות סגור, זה פוגע בעצמך בסוף, שאתה לא נפתח למישהו. כל בן אדם צריך לדבר. כאילו, יש גבול עד שכמה הלב יכול להכיל. אז מה, אתה שומר את הכל לעצמך? וכל הילדים בקבוצה והמדריכים, אין אף אחד שאתה מספר לו מה עובר עליך? לגמרי לא. אני קשה לגדול בלי אמא. כאילו חס ושלום, אם לא נפטרה או שהיא רחוקה משום ידע, אבל... אפילו כזה, במקום, נגיד שאתה מתאום לך נורא, במקום לחבק את אמא, פתאום אותך מחבק מדריך שלך. איך הגעתי למצב הזה? אתה לא מבין, אבל... חשבתי שהיא זורקת אותי מהבית, שהיא רוצה להיפטר ממני. הרבה שנים חשבתי ככה. יש דברים שאתה חייב לדעת לעשות לבד, זה... לא יודע איך להסביר לך, תראי לי את בן 9 שמחליף מצעים בבית, אין דברים כאלה, פה בפנימה אתה חייב לעשות את זה. אתה עושה את זה, אתה צריך פתאום לדאוג להיגיינה שלך, פתאום אין אמא שתבוא תטטל לך את החדר. ילד, תתחיל לתת נקות, תתחיל אתה... ככה אמרו לי המדריכים, אמא לא פה, תתחיל אתה לעשות את זה. תספר לי, את לא רוצה לדבר. לא. אין לי כוח לדבר על כל הדברים האלה, זה לא מעניין אותי. כי זה מעניין אותי, זה חופר לי, אין לי כוח. אני רוצה לשיר. מכירה את זה? עוד לא. אוקיינוס שמת, נסתי לקשר שתמיד
את הדבר הראשון שהסתכלתי זה כאילו על כל הכלבים והדשא וזה והמרחב. אז כאילו זה הדבר, זה הדבר הראשון שאני זוכרת שהסתכלתי עליו שבאתי לפה. השתניתי הרבה מאז שהגעתי, טוב, כי עבר הרבה זמן, 13 שנה. אמא שלי פשוט היא חלתה, יש לה סכיזופרניה, אז היא כאילו לא בדיוק במצב שהיא יכולה לגדל אותנו, אבל היא כן, היא כן הייתה שם וזה. בכיכרון אבא שלי דאג לנו להכל, פחות או יותר. אז היה לו קשה, בטח ארבעה ילדים יכול להיות, כן, אני מאמינה, אם הוא שלח אותנו לפנימיה, אז בטוח היה לו קשה. היום רצינו להעלות את הנושא שאותי הוא מאוד מעניין, נושא של סטיגמות של ילד פנימיה. אני הרגשה שלי שזה פשוט נושאים שאו שהם לא מעניינים או שהם קשים. וואה, מה קשה אבל? מה קשה, באמא, מה קשה? זה לא קשה לדבר על זה, מה נראה לכם? אנחנו ילדים מסכנים. אבל זה לא קשה לנו לדבר על זה. זה מהסרט. מה? דורי. מה? איזה איפה? יותר כיף באמת. ללונה גל, ופעילויות, ומשחקים, ושירים. אבל אנחנו יושבים ולא עושים כלום! פאקינג לא עושים כלום, רק אוכלים. קטן. שי, תזרום איתי, זה אחלה שיר. לא תצטרפי, אני מרגישה סתומה לדבר. אז תרתיתם בפנימיה. תעשו לנו משהו יותר מעניין. אולי תזמינו אותנו איזה פעם. נמאס לנו משטויות. רוצים דברים מעניינים. יאללה, פעם הבאה רואים סרט. די אמר, בוא, שאלה, אתה רוצה שאני אביא את הציבור ואת ה... יאללה. אני רוצה לראות לדעת איך כל אחד מרגיש לקראת העזיבה שלו מהפנימיה. או, פנן. לא, רצינו. די, לא קרה. אני אתחיל עם עצמי, סבבה? יאללה, נו. אני יש לי הרבה חשש שאתה צריך לעזור את למה? עכשיו אתה לבד. למה לבד? אולי לך יש משפחה רגע, בלי אין את זה. לא גדלתי במשפחה, אני רוב השנים שלי פה, אז אתה יודע. לא יודע כל כך מה זה אחר במשפחתיות. אבא אין לי. יש לך אבא חשוב, לא? איפה שוב, אני לא יודע איפה. לא הכרת אותו אף פעם. לא, לא יודע כאילו מה זה משפחה נורמטיבית, אמא, אבא, אחים, אחיות. זה משהו מוזר לי. מה, תסבירי מה? תקשיב, נגיד אתה תראה משהו שאתה לא מזהה. לא שעוד טובה תנסה להתקרב אליו, אולי תפחד קצת בהתחלה. אז זה בערך מה שזה. אתה נגיד שהיה לך את הדברים לספר, למי סיפרת? היה בן אדם שהיית פתוח אליו 100%?
לילה טוב. שייקו, תביא את הכלבה? לא, לא. בבאגי? לא. היא צריכה ללכת לנוק, היא צריכה לדעת פינת חי. זה, אבל היא ענקה כבר. נו, אז מה נעשה? נו, תשאיר אותה אצלי עוד. עד מחר. עד מחר? נו, בבקשה. אז תירדם איתה ואני אקח אותה שתירדם, בסדר? צריכה לדעת באמא. טוב? בסדר. לילה טוב. תצטרך לעזוב את הפנימיה? אני משתדל שלא, יהיה לי קשה, אבל אין לי ברירה. אני רוצה לחשוב על זה מדי פעם, כן. מה אתה חושב? תשמעי, גדלתי לעולם בלי כסף, אז אני... גדלתי למציאות אכזרית, כאילו, של... שקשה, כאילו, שהגענו למצבים שאין כסף לאוכל אפילו, אז... אולי אם החיים שלו יתגלגלו כמו שאני צריך ורוצה, ולא תהיה לי ברירה לפנות לעולם הפשע, ואני מקווה שאני לא אצטרך להגיע בכלל למצבים האלה, אבל לא תהיה לי ברירה. אני לא מאמין שאני אפנה לעולם הזה, כי יש לי מספיק אנשים שאוהבים אותי ותומכים בי ונותנים לי ועוזרים לי, אבל זה מפחיד אותי, כן, כי אני לא רוצה שילדים שלי יגדלו כמוני. חי, לילה טוב, בוא תביא את החיה, נחזיר אותה, אתה ייפרד ממנה? כן. שים אותה בכלוב. יופי. אתה כועס עם מישהו? מה עם המשפחה שלך? הלאה, אבל אני מרגיש שהוא לא... כאילו לא נתן את הכל בשביל לגדל אותי ואת אחי. אני מרגישה את עצמי אורחת, וכל אחד יש לו את הזיכרונות שלו, את אלה שהוא רוצה לזכור, את אלה שהוא לא רוצה. אני חייב לשאול משהו לפני שלא הבנתי. למה הכנסת אותה לנווה איתן בכיתה זין? בגלל בית ספר הזה העיפו אותי, בכיתה י' העיפו אותי באזרחות. לא נתנו לי לעשות היסטוריה. בגלל בית ספר הזה ביטלו לי את כל השביעית שמינית. לא עשיתי כלום שם בכלל. היה לי כמעט הכי הרבה חיסורים בגלל בית ספר הזה. אני גם ראיתי את התהליך כמה זה עשה לך טוב, אתה מרגיש שלא. מה זה עשה לי טוב? בגלל בית ספר הזה אני לא מצליח לראות את זה, לא יהיה לי בגרות מלאה. למה אני בחינוך מיוחד? למה אתה חושב שאתה בחינוך מיוחד? מה שאבא שלי נכנס לכלא, כשהייתי כיתה הוא נכנס לכלא והוא איבד את השליטה בעצם עליי. הוא לא יכול להשגיח עליי עם הכלא. ניצלתם את זה, דחפתם אותי לחינוך מיוחד. לא הייתה לי שום בעיה. ואתה מרגיש שעשו לך עוול? בטח. נו, קצת תשובות. למה? אז אתה זוכר שלא למדת הרבה זמן? כן, הייתי יושב על הגג כל הזמן. אז איך אפשר להמשיך ללמוד בכיתה גדולה? הייתי יכול לעשות יותר ממה שאני עשיתי עד עכשיו. עכשיו אני בבלבלה כזאת, אני לא יודעת מה קורה איתי, איפה אני עומדת, כאילו באמת. כי אתה כבר זהו, אתה מרגיש את הסוף, אתה מרגיש שעוד מעט אתה כבר לא, אתה לא תהיה פה. וכאילו ייקח לי זמן להפנים, להתרגל. אני לא מפחדת מלהתמודד, לא, ממש לא. אני מאמינה שאני אמצא את המקום שלי. מה עשית את זה, אה? אתה דפוק, מה אתה רוצה? כל החיים יושבת בכלא? כמה פעמים צריך להגיד לך לא להתנהג ככה? ואתה כל פעם מחדש, אל תגיד לי להיות בשקט, אני לא אסתום את הפה. אני הגעתי למסקנה, אתה אידיוט, כן, זה מה שאתה. אתה פשוט ילד קטן ומגיע לך לרכב בכלא, יודע מה? אני הולך לשבת ולספר לו הכל עליך, על איך שאתה עשית הכל והוא תמשיך לעשות. בוא נפרק את זה לשני אנשים, שאני אעשה אחד ממישהו הזה. לא, בוא, תקריא עכשיו רק את הצהוב.
שיהיה ברור לי כקהל כל פעם מה אתה מרגיש. עומר, זה קשה לשחק שני אנשים, אתה לא מבין. אני מבין שזה קשה, אבל אתה ביקשת את זה, אז הנה זה. מה סתם, אתה ביקש את זה? אני, כל החברים קוראו לי פיצולי, אני מה זה הולך לטיבות דברים שלי, אני כאילו... זה כל המאפיין הזה של מזל תורמים, אני שהם מסכימים איתך על משהו, זה אוקסימורון. ככה אמר לי אותי, אוקסימורון. זה אני יכול להגיד לך איזה יפה את יום חוערת, איזה חכם אתה טיפש, אני לשנות את הדברים אחד בתוך השני ובלי לשים לב בכלל. אני יכול כאילו לדבר עם עומר, להסכים איתו על משהו, ואז אתה תגיד לי משהו שאני אראה לי יותר נכון. ואז אני אסכים איתך ואני כאילו עומר לא אמר כלום. כאילו בחיים לא קבעתי אותו את הדעה הזאת, אני אכחיש גם הכל. אז איך אתה מסתדר עם זה? לא מסתדר, קשה לי, לא יודע איך אני חי בכלל, אם אנשים לא הרגו אותי מהדברים האלה. אני אוהב לסובל את זה. ציני אני אומר. שזה כיף, שיש לי את מי להאשים מאני. יש לי שני אנשים בטוח, אחד אני דפוק לא מסכים על כלום, ואחד שסבבה זורם וזה. אז יש לי את מי להאשים, זה הוא עשה אני. ולמה סובל מזה? זה בעיה. אני נכנס לדילמות עם עצמי, אני כבר לא יודע מה... לא יודע איך להסביח את זה, אני נכנס לתסביך. מה קרה לאבא שלך? אבא שלי נפטר. נפטר מדום לב. הייתי בת 5, מה, זה די קטנה. אני לא כל כך יודעת מה זה להתנהל עם אבא, ואיך זה כאילו שיש אבא בבית. היה לאמא שלי חבר, אבל זה לא אותו דבר בכלל. אם הוא לא היה נפטר, את חושבת שהיית ממשיכה לגור בבית? לא מושג. אני לא יודעת. ואמא שלך התחתנה עם החבר שלה? כי הוא היה, הוא גר בבית? כן. הוא היה נחמד אליכם? לא בא לדבר עליו, הוא לא מעניין אותי. אוקיי. יהיה לי קשה להיפרד מהחדר, אני מאוד אוהבת את החדר שלי. השנה האמת שאני קצת חיים בשינויים, הרבה, וזה תהליך של פרידה שאני עוברת, שהיה לי קשה קצת לחלוק אותו פה עם החבר'ה, ואני מרגישה שהם לא מבינים אותי מספיק. כל התגובות, ההתנהגויות שלי הן כאילו קיצוניות, ולפעמים אני יכולה להיות כאילו בן אדם אחד ובן אדם אחר. וזה כאילו אפילו אני לא יודעת מי אני, ואני לא מבין את עצמי. וזהו, והתהליך של העזיבה לא פשוט לי. אז קשה לי עם זה, וזה גם תגובות שלי שאני... כאילו, תגובות שלי, תראות מהמקום הזה. וזהו, כאילו, זה בגדול. כשהייתי כיתה ורבו נכנס לכלא, וחודש כאילו המשפחה הסתירו את זה, ואני אמרו לי, אבא טס לחול, אבא עובד פה, אבא עובד שם וזה. אז קיצור אילן נכנסתי לשיחה, הוא אמר לי כזה, תשמע, לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל אל תתעצבן, כאילו, וזה, אבא שלך נכנס לכלא. אז מה זה התעצבן? התחל להפוך את כל המשרד וזה, שברתי שם תמונות, דברים משהו אחר, אני אהבתי וזה, יצאתי כולי בוכה בעצבים, ומאילן, כאילו, כל החוויה זה שהפכתי לו את המשרד, והוא לא צעק. אם יש משהו שאני יכול להגיד על יוחאי, תמיד שהיינו בשיחות, יוחאי אומר, תשמע, אני אגיד לך בדיוק מה שהיה, 1, 2, 3, זה מה שעשיתי, אני מודה. בדרך כלל הוא היה מחמיר עם עצמו והיה פוסק לעצמו את העונש והיה מחמיר עוד הרבה יותר ממה שאני הייתי מתכנן ככה לעשות ולהגיב.
קיצור, אז באמת התחלתי באותו יום להבין כאילו ש... שאתה כמו, כמו אבא שני שלי, כאילו. משהגעתי לפה, תמיד חיפשתי את הדמות של האבא, כאילו. זו, אז מצאתי אותה אצלך, כי אתה באמת אכפת לך מהילדים ולדאוג להם כל הזמן. תודה, שחי. מאוד חשוב. נגיד עכשיו אני יוצא מפה, וואו, זהו, החיים ביד, זהו, אני כאילו לבד, אין לי אף אחד. כל בן אדם צריך שיהיה לו איזה משהו, מישהו שיתמוך בו, כאילו. יש בחוץ מישהו שיכול לעזור לך? מישהו מבחוץ? לא יודע. לא. פה אני בטוח, פה אני מוגן, פה אני יודע את כל מה שיש לי. אני יוצא החוצה, הכל חדש שם, כאילו, הכל שונה. אנשים שונים, התנהגות שונה, אני יודע, הכל. זה מסובך. מכיתה ד' אני פותח את מה זה, איך הזמן אף. כן, 12 שנה. מוזר. אפשר לשכוח את הפעם הראשונה שלך פה. משהו שאני לא אשכח אף פעם. אתה מבין את זה אבל לבד גם. שזה הבית. Thank you.